הגענו אל התפילה. הכותל המערבי הוא בית הכנסת הגדול ביותר בעולם. אין יהודי שלא מרגיש משהו כשהוא מגיע לכאן. במשך מאות שנים, יהודים התפללו פה באופן קבוע. כאשר תגיעו להתפלל, התפילה תארך כאן ברחבת התפילה. בתוך קשת ווילסון תוכלו למצוא מאות סידורים בנוסחים שונים ומתורגמים לשפות שונות. בשביל להתפלל בכותל, אתם לא צריכים אותנו. אפשר לקחת בימה ולהתפלל בכל אחד מנוסחי ישראל. אפשר להתפלל את התפילה כולה או להתפלל בנוסח מקוצר. עיקרי התפילה הם קריאת שמע, 18 והקריאה בתורה. את התפילות מקובל לקיים במניין, 10 גברים לפחות. יש חלקים בתפילה שאסור להגיד בלי מניין. חזרת שליח הציבור על תפילת 18, הקריאה בתורה ועלייה לתורה. אם חסר לכם מניין, תוכלו תמיד לפנות לאנשים שברחבה ולבקש מהם להשלים לכם מניין. לעתים מגיעים לכותל אנשים שמציעים סיוע בתפילה ואחר כך גובים תשלום עבור השירות הזה. כדאי מאוד לבדוק שמדובר בנציגים של הקרן למורשת הכותל המערבי שיסייעו לכם בלי תשלום כדי למנוע אי נעימויות. אני מתאר לעצמי שתרצו לערוך את התפילה ליד עזרת אנשים. בבקשה קחו בחשבון שכולם רוצים, ולכן שימו לב שלא ניתן לתפוס במה תפילה לפני שמתחילים להתפלל. במקרה של גשם או חום קיצוני, נכנסים המתפללים לכאן, אל קשת ווילסון. בשנים האחרונות עברה קשת שיפוצים מסיביים. כפי שאתם רואים, יש עזרת נשים חדשה, שהכניסה אליה היא דרך מנהרות הכותל. אנא התעזרו בסבלנות, עד שנוכל להכניס את כל בנות המשפחה שלכם, מבלי לעבור את המספר המותר, מבלי לסכן אף אחד.